רוצים עכשיו לשוחח עם חברת הכנסת אורית סטרוק מהציונות הדתית. שלום לך, צהריים טובים. צהריים טובים. אורית סטרוק, אני מנסה להבין, כרגע הקואליציה בהתפוררות, המצב קשה מאוד, חוקים שהם רוצים להעביר, הם פשוט לא מעלים אותם כי אין להם את האפשרות להעביר אותם, והשאלה היא האם בעת הזו הקריאות בימין גוברות להביא את חוק הריבונות, כמובן גם ברקע המשבר של חוק יהודה ושומרון, האם זה על הפרק חוק הריבונות? יש התכנות להעביר חוק הזה כרגע? טוב, אני קודם כל רוצה לציין שאני שומעת אותך מאוד מאוד חלש, אם ההפקה יכולה לעשות משהו זה יהיה מצוין. כן, שמעתי את השאלה איכשהו, אז כן, בהחלט אנחנו חושבים שריבונות זה הנושא הנכון. כל חברי הכנסת המודאגים מהקואליציה בנוגע לחוק תקנות יו"ש, הפתרון האמיתי הוא פתרון של ריבונות. הם בעד ריבונות מאז ומעולם, הם הבטיחו ריבונות במסע הבחירות שלהם, בהבטחות שלהם לבוחר, וגם היום הם מתבטאים בעד, אז הגיע הזמן שיצביעו בעד החוק שלנו, ולכן החוק שלנו לריבונות על מרחבי ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון, הם מגיע ביום ראשון הקרוב לוועדת השרים לחקיקה, ואנחנו מצפים מכל נבחרי קולות הימין בקואליציה, כל אלה שנבחרו בקולות הימין, להצביע בעדו. כן. אני רוצה להבין עכשיו במצבה של הממשלה הנוכחי, את באופן אישי היית מעדיפה להקים ממשלה ימנית חלופית בכנסת הזו, או לפזר אותה וללכת לבחירות ובעצם להתחיל הכל מההתחלה? אני חושבת שמה שמגיע לבוחר שבחר באופן מובהק ימין, הבוחר הישראלי בחר באופן מובהק ימין, מגיע לו סוף סוף אחרי יותר משנה מהיום שהוא הלך לקלפי לקבל את מה שהוא ביקש. ואפשר להקים ממשלה ימנית בכנסת הזו, בוודאי ובוודאי שמי שיכולים לעשות את הצעד הזה זה אותם חברי כנסת שנבחרו בקולות הימין ומשום מה בחרו ללכת עם השמאל בטענה שחשוב מאוד שעם ישראל לא ילך שוב לעוד בחירות. אז אם זה כל כך חשוב שלא יהיו עוד בחירות, שיתכבדו אותם נבחרים, שכמו שאמרתי, יושבים על הפתקים של הימין, ויפנו את כיסאותיהם כדי שתקום כאן ממשלה ימנית גם בהשתתפותם. ולדעתי זאת האופציה המועדפת. כמובן שאם זה לא יתאפשר, אז אנחנו נלך לבחירות, אין לנו מה לחשוש לבחירות, להפך, אנחנו, הימין רק יגדל. ובעזרת השם נקים ממשלה לאומית בדרך הזו. אני חושבת שעדיף בלי בחירות, עדיף לא לטלטל את עם ישראל עוד מערכת בחירות. ומכיוון שנפתלי בנט וגדעון סער, מתן כהנה, דיברו כל כך גבוהה גבוהה על זה שאסור לגרור את אזרחי ישראל עוד מערכת בחירות, אז בבקשה, שיתכבדו ויעשו את זה. כן, אבל אם וכאשר נלך לבחירות, נראה שגם אצלכם בתוך הסיעה פשוט זה לא יהיה. הבוקר התארח אצלנו כאן חברך לסיעה, איתמר בן גביר, הוא אומר שהוא לא ידרוש להיות היושב ראש, אבל בהחלט בעקבות הסקרים האחרונים הוא יעמיד דרישות לסמוטריץ', אולי גם ירצה שריונים ותוספת כוח. מה דעתך על זה? איך בעצם את רואה את השותפות עם בן גביר ועוצמה יהודית? אני חושבת שבסך הכל השותפות היא טובה, אבל אני חושבת שעדיין אנחנו לא נמצאים במקום הזה. אנחנו כעת מתאמצים לעשות שני דברים. א', הכי חשוב מהכל, לפרק את הממשלה הנוכחית, שהיא ממשלה לא רעה, אלא ממשלה מסוכנת למדינת ישראל. זו ממשלה דו-לאומית, ממשלה שגוררת את מדינת ישראל למציאות של מדינה דו-לאומית, ואותה צריכים לפרק כמה שיותר מהר. זה המאמץ הראשי. המאמץ המשני זה שנשתדל בעזרת השם להקים ממשלה חלופית בלי בחירות. היה ולא נצליח במאמץ המשני הזה, אז אנחנו נדרש לבחירות, ואז אני מניחה שנתכנס ונגיע להסכמות לגבי סדר הרשימה, לא חושבת שתהיה. אוקיי, אז את אומרת, נדחה את העניינים חבר הכנסת בן גביר לכאשר יהיו בחירות, וזה בהחלט... אני אומרת, זה פשוט עדיין לא הזמן. כן, זה עדיין לא הזמן. נעסוק בזה בהמשך, כעת אנחנו משלבים ידיים במאמצים הראשיים שלפנינו, והם חשובים מאוד. כן. כן, חברת הכנסת אורית סטרוק, הציונות הדתית, תודה רבה לך ששוחחת איתנו.